בוקר טוב, בעמוד התפילה אנחנו ממשיכים לעסוק בעניין של התפילה צורך גבוה, שבעצם כל הדברים שחסר למטה הם רק השתקפות למה שחסר למעלה. ובאמת תפילת הצדיקים במגמתה היא להסיר את הצער למעלה, את צער השכינה. והאמת שזו גם דרך לפעול, כי כביכול הקדוש ברוך הוא לא רוצה שיהיה צער למעלה, וכשמתוקן הצער למעלה אז ממילא כבר גם מתוקן הצער למטה. אלא מה? צריך מאוד להיזהר לא לכוון לתקן את הצער למעלה בשביל לתקן את מה שחסר לי למטה, כי זה ממש הפוך מכל מה ש... זו שקריות שממש יוצרת שם מסך, והיא מקום מאוד מאוד מסוכן. אני בעצם מנצל את הטריק הזה של להשיג את המטרות שלי. אבל בקטע שהגענו אליו היום, יש כן עניין של להסתכל בצער שלו עצמו, כי דרך זה הוא יכול לדעת מה הצער השכינה. כי גם למה שחסר לי יש לשכינה צער למעלה. אז על ידי ההתבוננות מה שחסר לי, אני מבין שיש איזשהו צער למעלה שקשור לאותו עניין, שהוא בעצם השורש של אותו עניין. אבל עוד פעם, זהו, זה רק כדי שאני אוכל לכוון כוונה זכה, אבל היא מאוד מאוד קשה, בפרט כשהם מגיעים מגיעים אל העני. איך אמר שם הקדוש ברוך הוא לשטן, איך השטן אמר לקדוש ברוך הוא, רק תיגע אל גופו, רק תגיע אל הגוף שלו, תראה כבר איך הוא מתחיל להשתולל. אז כשזה מגיע אליי, זה באמת נקודה רגישה, איך להתפלל לצער של עצמי בלי להיות, להגיע לנקודה אנוכית. לאדרבה, כל הרעיון פה זה להבין שאנחנו רק חלק, ובאמת מאחר ואנחנו חלק כאילו עם מעל, אז מה שחסר לנו, החשבון הפשוט אומר, זה אומר שגם חסר למעלה. יום טוב.